בוקר טוב, נמשיך לנתח בתים מהפואמה העותר עונמר של שוטה רוסטבלי. אנחנו מגיעים בשעה טובה לבית מספר 50 שאנחנו מנתחים רק לאחרונה. סך הכל כאמור בתים מתועדים שניתחנו זה יותר מ-200, אבל המספר מדויק אין לי, ולכן רק לאחרונה, אני אומר שרק לאחרונה באמת עברנו על, זאת אומרת, זה הבית מספר 50 שאנחנו עוברים עליו. שזה בעצם, בוא נאמר, כמעט 3% מהפואמה, קצת פחות מ-3% מהפואמה, והסטטיסטיקה מתיישרת, ובאמת רואים שאחוז היוצאים מן הכלל הוא נמוך, 6%, כן, והרוב המוחלט של הבתים זה בקצב איטי, זה רק המיעוט בקצב מהיר, כן, דבר שכמובן כבר אמרנו אותו מראש, ואכן אנחנו עכשיו רק מבדים שאכן הדברים הם נכונים ובודקים את הדברים, כן, כל מכלי ראשון, כן, וכך אנחנו בעצם לומדים את הדברים בצורה הכי אותנטית, הכי ישירה, בלי פניות ובלי דעות קדומות. מגלים את הדברים, כן, באופן הכי ישיר והכי גלוי שאפשר. אם כן, המשך הפרק ממזיין, דבר שביעת הסטנדר רג'ון על ידי אנשי קשף, המשופר מפי פטמן באוזני הפטנדין. התרגום של הבית כפי שתורגם על ידי, בית מספר 1254, כן, הדמעות שזרמו ממנו, כמובן מהפטנדיל, היו ממיסות אבנים, סבך הסילון, אף אפיים מדומים לסילון, סבך הסילון מעקב אותם שם, יש בריכה על שדה הוורד. פטמן שמחה בחברתו כאילו היא זמיר. אם עורבת מוצאת ורד, היא מחשיבה את עצמה לזמיר. מכיוון שהיא באה ממעמד יחסית נמוך שמצא ורד, כן, אביר, אז היא באמת רואה את עצמה, כן, מחשיבה את עצמה בעיניה, כאילו למי שהיא אולי ממעמד יותר גבוה. שוב פעם, הדמעות שזורמות מהפטנדיל היו ממיסות אבנים, סבך הסילון, הכוונה לאפפיים, מעכב אותם שם, יש בריכה על שדה עברת, פטמן שמחה בחברתו כאילו היא זמיר. אם עורבת מוצאת ורד, היא מחשיבה את עצמה לזמיר. אני חושב רק בשורה אחת, שורה מספר 3, יכולה לסכן את הבית, פטמן שמחה בחברתו כאילו היא זמיר. סיכום בית 1254 בשורה אחת. פטמן שמחה בחברתו, חברתו של הפטנדיל, כאילו היא זמיר. ולכן כמובן קצב העלילה הוא איטי, הוא אמור לחוז על 3 עבורות, הוא הבדל אמור להיות 5-3-5-3. תרגום הבית לאנגלית: The tears which flowed there from him would have melted a stone. The thicket of jet dammed them up. There is a pool on the rose field. שוב פעם, the thicket of jet dammed them up. There is a pool
in the rose fields. But man rejoiced in him as she wore a nightingale. If a crow find the rose, it think itself a nightingale. Shoot from the tears which flowed there from him would have melted the stone. The thicket of jet dammed them up, and there is a pool on the rose field. But man rejoiced in him as if she wore a nightingale. If a crow find the rose, it think itself a nightingale. בית בשפת המקור, שפה הגיאורגית. סליחה, הבית המספר 1254, כאמור. מונצרבלני, מיזגן, נדני, קבטצה, דסלבוניה. הדמעות שירדו מעיניו של אבטנדיל יכלו להמיס אפילו אבנים. מונצרמני, מיזגן, נדני, קבטצה דסלבוניה. קבע זה אבן. מונצרמני, מיזגן, נדני, קבטצה דסלבוניה. הדימויים האלה בוודאי מעריכים את קצב העלילה. כאמור, ניתן היה לסכם את הבית בשורה אחת: פטמן שמחה בחברתו של אבטנדיל כאילו היא זמיר. כיוון שהוא הקדיש לזה בית שלם, ברור שהקצב הוא איטי, הוא אמור לחוז על שלוש עברות, והמילה אמור להיות 5-3-5-3. שוב פעם, מונצרמני, מיזגן, נדני, קבטצה, דסלבוניה. קישריסה, טברי, אגובבס, קישריסה, טברי, אגובבס, ורדיסה, ולסה, פוניה. כן, אפפיים בעצם, סבך הסילון, אפפיים, מהפות אותם שם, ויש ברכה, סתברת. קישריסה, טברני, אגובבס, ורדיסה, ולסה, פוניה.
Patman man zeda ichareps martvita yadumi yadunia. Patman man Patman mas zeda ichareps martvita yadumia. Sliha Patman mas zeda ichareps martvita yadunia. פטמן שמחה בחירתו של נפתנדיל כאילו היא הייתה זמיר, כאילו היא שדרגה את עצמה במי עורבת, הפכה לזמיר. פטמן מזדה איכה רבס מרטוויטה אי אדוניה. תוכבבי ורצה אישובי, סליחה, תוכבבי ורצה אישובניס תבי בולבולי דוניה. כן, אם העורבת, רובה בזה עורבת, מוצאת ורד, אז היא מחשיבה את עצמה לזמיר. בולבולי זה זמיר. נחזור שוב פעם על הבית מחדש. יום נכון, שתיים נכון. מונצרם לי מזגן נדני קוואטסה דסלבוניה. Kishrisa perni agubebs vardisa velsa ponia. Patman manzeda ichareps martvita iadonia. Tukvavi varza ishovnis תוכבבי ורצה אישובניס תבי בולבולי גוניה. נבדוק על כמה עברות תוכרוז בכל שורה ושורה. Tremlne mizgan nadeni avta kvataca da salbonija. Ješponija. Matim.
כן, שלוש הבאות, או נייה, מפנות או איבאה. נשריסה, טברי, אגובבס, ורדיסה, ולסה, פוניה. עוד הפעם אונייה. פטמן, מסזדה, איחרבס, מרטוויטה, אידוניה. עוד הפעם אונייה. תוכווי, ורצה, אישובניס, תווי, בולבולי, גוניה. כן, אונייה, ארבע פעמים, אונייה, אונייה, אונייה ואונייה, וזה על שלוש עברות. התנועות זה או אי ואה, עברות או אונייה. חזרה על ארבע אותיות של המילה האחרונה בסוף השורה. נבדוק את המבנה של העברות בכל שורה ושורה. מונצרבלני. מזגן נדני קוואטצה דסלבוניה מונצרמלני מון אחד צרמלני עוד שתיים סך הכל שלוש מזגן עוד שתיים סך הכל חמש נדני זה שלוש יש לנו חמש שלוש נתחת מן הברה שמינית לתשיעית הפסיק כבר תא צא זה שלוש, דא סלב עוד שניים חמש, באונייה זה שלוש, חמש שלוש חמש שלוש, קישריסה טברי אגובבס ורדיסה ולסה פוניה. קישריסה זה שלוש, טברי עוד שניים סך הכל חמש, אגובבס, שלוש, יש לנו חמש, שלוש, התנחת מן העברה השמינית התשיעית הפסיק, ור, די, סא זה שלוש, ול, סא, עוד שניים, סך הכל חמש, פוניה זה שלוש, חמש, שלוש, חמש, שלוש, מושלם, פטמן, מסזטה, איכה ובס, מרטוויטה, אי אדוניה. פת, מן, זה שתיים, מס, זה עוד אחד, שלוש, זה דה, עוד שתיים, סך הכל חמש, אי, ח, רבס, זה שלוש, יש לנו חמש, שלוש, מרת, זה אחד, וי, תה, עוד שתיים, סך הכל שלוש, אי, יד, עוד שתיים, חמש, ואונייה זה שלוש, חמש, שלוש, חמש, שלוש, תוכווי ורצה אישובניס תווי בולבולי גוניה תו זה אחד, תוכווי עוד שניים סך הכל שלוש ורצה עוד שניים חמש אישובניס זה שלוש יש לנו חמש שלוש, התנחת בין אברה שמינית התשיעית הפסיק תווי בולבולי תווי זה שניים בולבולי עוד שלוש סך הכל חמש גוניה שלוש, מושלם חמש שלוש חמש שלוש המבנה הוא אם כן של העברות זה חמש שלוש חמש שלוש אחריזה שלוש העברות אונייה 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 ואונייה התנועות זה או אי ואה חזרה לארבע אותיות של המילה האחרונה בסוף השורה קצב העלילה הוא איטי ניתן להם לסכם את כל הבית בשורה אחת פטמן שמחה בחברתו של אבטנדין כאילו היא זמיר כיוון שהקדיש לזה בית שלם אז קצב העלילה הוא איטי ולכן הוא חרז על שלוש העברות כאמור אוניה, אוניה, אוניה ואוניה והמבנה כאמור הוא 5-3-5-3 מה שמתאים לקצב איטי זה הדבל ישארי, שארי נמוך נסכם מה שעשינו עד עכשיו בסך הכל עברנו על 50 בתים רק לאחרונה כאמור מתוך ה-50 בתים 30 בקצב איטי 5-3-5-3 17 בקצב מהיר 4-4-4-4 ורק 3 יוצאים מן הכלל כן. משמעות של שלוש
יוצאים מהכלל מתוך 50 3 ב-50 זה כמו 6 מ-100 זאת אומרת 6% של הבתים הם יוצאים מן הכלל דבר שהוא בהחלט סביר כן וכאמור יש גם יתרון בולט של הקצב האיטי על פני הקצב המהיר ורק 6% יוצאים מן הכלל נצא להפסקה ונמשיך מיד תודה רבה ושלום